היום אני הולך לשרוד 99 ימים ביער הכי מפחיד בעולם. רק אומר לכם, מעכשיו זה משחק אימה, חלשי לב, תצאו מהסרטון ובואו נתחיל. אוקיי, אנחנו מתחילים. בואו נלך לחצוב עצים כדי להדליק את המדורה, זה מה שרשום. אז בואו נעשה את זה. עצים, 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 עצים. יופי. ככה, נכון? ככה משחקים. למה זה יצא? תעבוד פה. הנה המדורה. צריך עוד. יש פה הרבה עצים. למה אף אחד לא לוקח אותם? מה? לאן זה הלך? איפה זה? טוב. שיהיה. יופי, עלינו לרמה. זה ילדים שאנחנו צריכים למצוא, כי יש לנו ילדים שצריך להציל. זה הילד הראשון, דיינוקיד. אוי. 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 אוקיי, זה לא משהו שכדאי לראות. ארנב. אל תדאג ארנב, אני נחמד לארנבים. מיינקראפט. כן, זה מזכיר מיינקראפט. תמות. איפה הארנב הדפוק הזה? הארנב היא, הנה אתה. תמות. גמניאק. יופי. איפה זה? יופי, עכשיו זה תקוע שם. בול פה, בול פה. בול פה, יא מניאק. יופי. כמה זה יוצא? יואו. טוב, בוא נחמם אחר, אני צריך לאכול. אמ. אני לא רעב. שיהיה. מה לקחתי? אני אשים את זה כאן, אוקיי? בוא נלך לחצוב עוד עצים בשביל לעלות לבל. כמה אנשים אנחנו בשרת? רק אני ועוד מישהי. אני מקווה שהיא לא תמות והיא לא גרועה. אני לא יודע בעצמי איך משחקים. טוב. אוקיי. עכשיו נבוא לפה, נוסיף, הלילה מתקרב. מה קורה בלילה? מישהו יכול להסביר לי? טוב, שם בית מוזר כזה. ראיתי, אני אלך אליו. שוגי נובח. מה? זה לא הפיל עצים? אוי לא, לילה. לילה. בוא נקווה שלא קורה בלילה משהו כזה שאני אמור לדעת. תחצב עץ דפוק. יש פה זאב. לקח לי זמן לשים לב אליו, אבל יש פה זאב. ואני לא רוצה שהוא יבוא אליי, אז ביי. כזה אנחנו כאלה קרובים לעלות לבל. באמת. טוב, קדימה. תחצב, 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 תחצב. איפה זה? הנה העצים. טוב, אני אחזור אליכם שיהיה משהו מעניין. חברים, ראיתי מישהו עם עיניים, ולא מזה. טוב, יש בוקר עדיין? לא, עוד לא. טוב, ראיתי קודם מישהו עם עיניים. אני מקווה שהוא לא ירוג אותי, ואני אחזור אליכם. יש פה מישהו שאומר שאם אני אביא לו את זה, אני חושב שגוד סאק זה יותר טוב. כן, יש לי 15 מקום, אוקיי. אני צריך לסגור, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.